ללמוד מכל אדם, כל מי שאתה נתקל בו, סוג של מורה שלך בדרך, כאן, אולי גם הלאה, לא יודע. אני משה זורע, מושי, למי שמכיר אותי אישית מילדות. אני בן אדם, כמו כולם, שאוהב מאוד להיות בים. ואני מנסה לקחת חלקי נשמה שלי מהמים, של דברים שאני רואה, של דברים שאני חווה, של דברים שלא ראיתי אף פעם. ומנסה לשים אותם חיים בתוך האבן. תפילה חופשית זה האהבה הגדולה שלי. ביום שאני מחליט לצעוד, אני מגיע לים, מתחיל בעצם בלסדר את הציוד בשולחן בחוץ על הדשא, לשבת ולהסתכל על הים. להנמיך, להוריד, להרגיע. בדרך כלל אני עושה סיבוב די קבוע. במים בעצם אין לך משקל. ולא רק שאין לך משקל, אתה יכול לתפוס את העולם בעצם בכדור שלם סביבך, שכולו פתוח. וזו הרגשה שאני מאוד מחפש במים, ההרגשה הזאת ש... חופש מאוד גדול. דייג זה אהבה גדולה גם כן, אני עושה את זה מגיל 7 בעצם. היום לא עם רובה כבר, רק עם פולספיר. הכי פרימיטיבי שיש, חץ שמחובר בגומיה שאתה דורך אותו במתיחה. מאוד לא נעים לי מהדגים, אבל אני מאוד אוהב לאכול דגים. זה חלק ממני. אני חושב שיש לנו אחריות בעניין של ספיר פישינג, בעניין של דייג, בעניין של בכלל בים. למשל, לוקוסים, אני הפסקתי לדוג לפני איזה 15 שנה. להשאיר משהו, אנחנו צריכים להשאיר למי שאחרינו, ים חי. בחוויית כמעט מוות שלי בפולינזיה בעצם, אני יורד במקום בעצם מול החוף שאליו הייתי יוצא תמיד. זה ספוט מפוצץ בקרישים, ומוקסם, מוקסם התנועה של הקרישים שבאים ממש עליך, ואתה רואה אותם באים ומסתכלים, ונסחפתי. נסחפתי, נשארתי יותר מדי, אני מרגיש שנשארתי יותר מדי. ואני מתחיל לעלות לפני המים, ואני לא יודע מאיפה זה בא לי. עולה ומבקש בדרך, אלוהים, תן לי להגיע לפני המים, לקחת נשימה. לוקח נשימה, ואז כנראה איבדתי הכרה. כשיצאתי מזה, ואחרי זה גם, קודם כל, אתה מרגיש אהבה עצומה. אתה מרגיש אוהב וסלחני גם לבני אדם ולמה שקורה סביבך.
ואתה מוכיר תודה פשוט על זה שאתה חי. ונהנה מהחי. תחת גל משיתי נשמתי, הרומה היא נחתיה באבן השדה.